שלום, ברוכים הבאים לערוץ טוב, שמחים מאוד שאתם כאן איתנו. נמצא איתי היום עורך דין תמיר דורטל מהפודקאסט הידוע על המשמעות. הייתה לנו שיחה מקדימה על הסיפור האישי המאוד מעניין שלו, מומלץ גם לעקוב אחרי זה ולחפש את זה אצלנו באתר. אבל עכשיו אנחנו רוצים לדבר כל אחד מהמקום שלו על תקשורת הימין שבאמת עוברת תהפוכות רבות מאוד מאוד, רובם חיוביות, אבל יש כמה דברים שעדיין דורשים טיפול, ועל זה בדיוק אנחנו רוצים קצת עכשיו לדבר. כל אחד מאיתנו מביא את הניסיון שלו ואת הזמן שמה, אז בואו נתחיל בחסות אחת ונמשיך. תודה. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים האחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים, כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. הקישור להצטרפות נמצא כאן ממש למטה. בסדר? אוקיי, חזרנו. אז אני רק מזכיר לכם שמועדון היחידה מחכה לכם. אנחנו רוצים שתצטרפו כי, אחד, זה עוזר לנו מאוד מאוד, אנחנו ככה יכולים לקדם את התכנים שלנו, לעשות עוד דברים יצירתיים, אבל מהצד השני אנחנו בונים באמת את המועדון הזה שמורכב מהמון אנשים מאוד מאוד איכותיים. המפגש הבא שלנו, מפגשי הזום, יש לנו הרי גם קורסים וגם מפגשי זום, ויהיה כנס בקרוב ונופש במלון והרבה מאוד דברים כאילו שאנחנו עובדים עליהם, וחלק מהדברים כבר ממש יש להם תאריכים. אז המפגש הבא, הקרוב, עם אליהו יוסיאן בראש חודש אב, 5 לאוגוסט בשעה 7 בערב, אתם שואלים, אליהו יוסיאן עונה. למטה יש לכם לינק, תלחצו, תשאירו את הפרטים, נחזור אליכם ונספר לכם מה הולך לקרות איתנו כאן בהמשך. אז אנחנו מתחילים עכשיו כאילו בשיחה. שלום. שלום. ברוך הבא פעם שנייה. אז אני חושב שאנחנו נמצאים, אתה יודע מה, בוא נתחיל דווקא ככה באיזושהי התפארות כזאת. תספר לנו קצת על הנתונים, לאן הפודקאסט שלך מצליח להגיע, לכמה אנשים. אז דבר ראשון, הוא מצליח להגיע ל1,000,000 צפיות בחודש ביוטיוב, ול500,000 בטיק-טוק. בפודקאסטים זה בין 10 הפודקאסטים הכי פופולריים בארץ בתחום הפוליטיקה. זה על פי מטריקות, נקרא לזה אובייקטיביות, לא על פי איכות. עכשיו, ההשפעה בפועל, כי בסוף לימין, נקרא לזה, אכפת הרבה יותר מאשר עולם הרעיונות, אכפת לו מעשים בשטח. רגע, אתה מדבר על המצלמה וזה, אבל מה קורה עם זה בסוף? מציל חיים. זה מוביל מדיניות שבסוף טובה, או שבשביל זה צריך לבחור חברי כנסת? אז התשובה היא תשובתו של מילטון פרידמן. זו חוכמה קלה לבחור את האנשים הנכונים, זו חוכמה גדולה לבחור את האנשים הלא נכונים, ולגרום להם לעשות את המדיניות שלך. וזה מה שעושה השמאל כל הזמן. אנחנו בוחרים את חברי הכנסת הכי אידיאולוגיים בימין, בסופו של דבר הם מיישמים מדיניות שמאל, ואנחנו שואלים את עצמנו למה, איך קורה, אתה בוחר, שוב, אני לא אגיד אנשים ספציפיים, למרות שאפשר להגיד כל מיני סגב עם המיצובישי, ואנשים אחרים שבגדו במחנה כמו בנט, אבל זה קורה, כל חברי הכנסת שלנו, בסופו של דבר מיישמים, אני אומר כל, כי זה 90%, 95%. מותר לך גם לחזור כבר למנחם בגין ב-77, נכון, כן, זה קורה לכולם. גם מנחם בגין שאומר, איני יכול עוד. מה זה איני יכול עוד? כן. למה כולם כן יכלו, או כל השמאל כן יכלו להיות ראשי ממשלה והיה להם בסדר, והוא פתאום לא יכול עוד? כי השמאל יודע להפעיל לחץ אפקטיבי. כל מי שפעם פרסם פוסט קצת לא נעים בפייסבוק, או בקבוצת וואטסאפ משפחתית פתאום קדשו אותו, בקבוצת וואטסאפ של הגן פתאום התעללו בו ובעטו בגופה. יודע שהלחץ התקשורתי הוא הלחץ של דעת הקהל, אפילו אם זה דעת קהל של קבוצה קטנה של אנשים, היא משפיעה מאוד והיא גורמת לתחושת מחנק, ואנחנו לא יודעים לגמרי איך להתמודד, וזה קשה, זה באמת קשה. עכשיו, אני לא רק עושה פה איזה משחק או משהו כזה, אני באמת אומר, היכולת שגם של ערוץ טוב וגם של על המשמעות, לבוא באמת לשנות את דעת הקהל באופן כזה שאחר כך במפגשים אקראיים לחלוטין עם השר בקניון או עם החבר כנסת בגינת משחקים או באיזה ביקור שלו או אחר בשבת תרבות, פתאום הוא שומע שאלות שהן קצת יותר ימינה. ופתאום הוא לא מותקף רק משמאל, למה לא נתתם לפלסטינים מסעיות, אלא למה נתתם לפלסטינים מסעיות. Okay. אז זה משפיע עליו. והדברים האלה, אני לא רוצה לחשוף כאן דברים שהיו בארבע עיניים, או דברים שיש בהם נתינת אמון אישי, ואני גם לא רוצה לשרוף חברי כנסת שסך הכל כוונתם טובה, אבל הם אומרים לי לפעמים, תקשיב,
תפעיל עליי קצת לחץ, תעשה קצת רעש, כדי שאני אוכל להגיד ליועצים המשפטיים ולכל הפקידות, אני לא יכול לעשות מה שאתם רוצים. הנה, יש ביקורת עליי, ולפעמים אומרים את זה ממש בצורה בוטה, אומרים, תפעיל עליי לחץ, אני דואג לא לעשות את זה. אני כרגע לא יכול. אז אני חוזר אחורה, דיברנו קודם על הסיפור האישי שלך, והסיפור האישי שלי, כאילו ככה עם ניואנסים כאלה ואחרים, הוא גם אפשר למצוא הרבה נקודות השקה. אפשר לומר, אני יכול לפחות להעיד על עצמי, אני לא רוצה לדבר בשמך, אבל שבעצם לאורך השנים, אנשים שגדלו, אני קצת מבוגר ממך, ואנשים שגדלו בשנות ה-70 וה-80 וה-90, ואפילו העשור הראשון של שנות ה-2000, זה אנשים שעברו הנדסת תודעה מסיבית מאוד מאוד מאוד, ברמה היומיומית, תקפה אותם מכל כיוון אפשרי, זה קרה להם בחינוך, במערכת החינוך, זה קרה להם בצבא, אבל זה בעיקר קרה להם דרך ערוצי התקשורת. ערוצי התקשורת היו מכווני מטרה. אני קורא עכשיו את הספר של ענת רוט, אני חוזר אחורה כאילו לתקופה הזאת שהייתה אז, ואני רואה שבסופו של דבר העסק הזה פעל כמו מכונה משומנת כל הזמן. ובעצם במובן מסוים, אני אמרתי את זה לגדי טאוב, הוא פחות אהב את המילה, אבל עדיין אני מתעקש עליה. אנחנו בעצם מנסים עכשיו לעשות פעולה הפוכה. אנחנו מנסים לייצר איזושהי הנדסת תודעה שבאה עכשיו מהכיוון השני. לראות לאנשים, חברים, יש פה איזשהו נרטיב, וכמו שאתה אומר, הפוליטיקאים, מערכת החינוך, כל הפקידות כאילו עדיין לא שם, לא בשלה לעניין הזה. הדבר היחידי שמתחיל לצייץ את זה, זה בעצם תקשורת הימין האלטרנטיבית העצמאית. כן, אבל יש פה כמה מילים שחשוב לומר, שלפי דעתי יוכיחו באופן חד ערכי לכל המאזינים שאנחנו כנראה ניכשל במטרתנו, אלא אם כן הציבור הימני ישתכנע סוף סוף שאין לחם, אין קמח, אין תורה. אין קמח, אין תורה, זה משפט אחד שמוכיח פה את כל מגדל הקלפים שהוא יערס. כי תראה, בסופו של דבר, לדבר לאנשים המשוכנעים זה דבר יפה וטוב, וגם כן חשוב לחזק אותם, את האנשים שבהם מין אידיאולוגיה עמוק, והם רוצים לשמוע גידופים כנגד השחורדינית. אני מבין, כאילו, בסדר, אבל בסופו של דבר, כשאדם שנמצא במרכז, או שנמצא במרכז שמאל, שנמצא במקום קצת מבולבל, קצת השביעי לאוקטובר ערער אותו, והוא רואה איזשהו תוכן שלי או של ערוץ טוב, הוא לא רואה את אותה מקצוענות שהוא רואה ב-12. הוא לא רואה את אותה רמת הפקה, הוא לא רואה את אותה רמת תאורה, הוא לא רואה את אותה רמת צילום. הוא רואה שיש פה משהו שהוא בסוף פרובינציאלי יותר, בסוף ב-low budget, ועם low budget אתה לא יכול לנצח. אצלי באולפן אין אפילו את הטלוויזיות הנחמדות האלה. אבל שוב, מה יש בערוץ 12 איך זה נקרא, רמת אילן? כן. נווה אילן. אז בנווה אילן יש טלוויזיות כאלה פי 7 בגודל, ויש לכל תוכנית את הניואנסים שלה, ואת המסך המתחלף של זה, והתאורה יותר מעוקצת, והסאונד, אתה לא מרגיש את זה, אבל הוא יותר טוב בקצת, והרמת שידור היא ב-4K, ויש מאפרת נחמדה, אבל אתה לא רואה את זה, אבל זה דברים שאתה מרגיש יוקרה. כן. עכשיו, אי אפשר להגיע לרמה הזאת, בלי כסף. אני הודיתי על עצמי, שבערבי בחירות, והיו לנו די הרבה ערבי בחירות ככה בשנים האחרונות, אני מוצא את עצמי מאוד מתקשה לצפות בערוץ 14 ולקבל משם את האינפורמציה, כי הגרופ שוט הזה, המטורף של ערוץ 12, שאתה מתחיל שם פנימה ואתה רואה את כל הדוגמנים מגישים שלהם. זה אולפן חדש, זה אולפן חדש עם הרקע של הכנסת. יש איזה כוח, אתה כאילו עדיין פסיכולוגית, אתה מרגיש את האמת ואת התמונה המלאה אתה תקבל פה, כאילו זה כל כך וואו, שלא יכול להיות כאילו שבסופו של דבר כאילו מסתתר לך מתחת לדבר הזה. נכון, וגם ברמה של פושים, כמה פושים ליום יש לערוץ 14, כמה יש ל-12. ל-12 יש היום את הפודקאסט היומי, האקטואלי המוביל, שנקרא אחד ביום. מי העתיק ממנו? התאגיד, עוד יום. מה יש ל-14? יש להם פודקאסט יומי? לא, אין להם שום דבר כזה. עכשיו, לי יש פודקאסט שהוא כמעט יומי, כי אני מפרסם בין 2 ל-3 ל-4 פרקים בשבוע. עכשיו, אם היה תקציב, ואם היה, נקרא לזה, יש בעצם 3 סיבות למה אנחנו לא ברמה של הגדולים. לא בגלל תוכן או שום דבר כזה. כסף, כסף ועוד כסף. כי כסף מוביל לעורכי וידאו, לכתבות, לשידורים הרבה יותר יפים. תחקירים. לתחקירים, ליציאה לשטח. סתם, תחשבו רגע, אני לא אומר את זה על סמך מידע פנימי. אני גם לא אגיד את השם. ראש דסק התחקירים של ערוץ 14, עד לפני כשנה, עזב את ערוץ 14 ועבר לאיזה אתר פרטי שגם אני חלק ממנו. כל מי שרוצה לגגל יכול לגגל. כולם יודעים את השם. איך יכול להיות שמישהו בא ועוזב את הדסק תחקירים של הערוץ תקשורת המוביל בימין, והולך לערוץ פרטי שאין לו בכלל שידור בטלוויזיה, כאילו משהו פה לא מסתדר. בערוץ 14 אין תוכנית סאטירה, ואין תוכנית תחקירים,
ואפילו אם אתם תסתכלו על מהדורת החדשות, נגיד של 12, ותשוו אותה רגע, מהדורת החדשות 12 ו-14. אז ב-12 אתה רואה כתבות. יש כתבתו של נננה. הכתבה הזאת דורשת עשרות שעות של עריכת וידאו. דורשת צילומי חוץ, היא דורשת כתב שיבנה את זה, ויעשה voice over. voice over זה בזמן שמוקרנות תמונות, מישהו מדבר. תחקירן, מפיק, נהג. תחקירן, מפיק, נהג. אולי אפילו מישהי שתכין צידנית נחמדה עם אוכל לכל היום הזה, או אולי זה איזשהו תקציב להסעדה כזאת או אחרת. דורש תאום מול מרואיינים בשטח. דורשת לחשוב על, רגע, מה התוכנית לשבוע קדימה? אנחנו הרי לא יודעים מה תהיה אקטואליה של שבוע קדימה, אז לבנות כתבה שתהיה רלוונטית בין אם החדשות ילכו להפצצה במג'דל שמס ובין אם הם ילכו למקום אחר. אז אני מאתגר אותך רגע מהצד השני. אני רוצה רגע להציג את הצד האופטימי של הדבר, אבל זה בעצם מחזק לגמרי את התזה שלך. כי בעצם היום, במציאות של היום, באמצעים הדלים מאוד מאוד שאנחנו מצליחים לייצר את הדברים, אנחנו מסתכלים על טבלת הרייטינג, ואנחנו רואים שינון מגל עושה בית ספר לאבי ניר. אוקיי? אין פה בכלל שאלה. אבי ניר לא ישן טוב בלילה, באחריות, הוא לא ישן טוב בלילה. אבל אין אלטרנטיבה. לא. לא, לאיש ימין אין אלטרנטיבה. לא, ברור, אבל עדיין, אם אתה אומר, בתוך העולם הזה של ה-80-90 מיליון שקל תקציב חברת חדשות, והמאות מיליונים שמושקעים בתוכניות בידור, עדיין הפטריוטי מצליח לגעת בטבלת הרייטינג כל כך קרוב לערוץ 12, זה אומר שעם עוד קצת כסף לימין, כמו שאתה אומר, לאן אנחנו יכולים להגיע? השמיים הגבול. ולכן הפוטנציאל של הדבר הזה הוא עצום, ובעצם מה אנחנו רוצים לבקש מאנשים? אנחנו רוצים לבקש לפי דעתי שני דברים. מבעלי עסקים הייתי רוצה לבקש פרסום כתרומה מוכרת, כהוצאה מוכרת. זאת אומרת, כשאתה נגיד בעל חברת נדל"ן, אתה בעל חברת תקשורת, אתה בעל, לא יודע, של רשת מכולות הגדולה בארץ, רמי לוי. אל תסתכל על התרומה, על תקציב הפרסום שלך כתקציב פרסום. בוא נראה איפה אני תומך, איפה שמביא לי הכי הרבה בסופו של דבר לקוחות בקופה. גם זה חשוב, אבל גם חשוב, כמו שבנק לאומי ידעו לעשות יפה מאוד, לקבור את ערוץ 14, אז אם בעל עסק רוצה לבוא ולתמוך בערוץ 14, רוצה לתמוך בעל המשמעות או בערוץ טוב, גם אצלי יש פרסום, גם אצלכם וגם בערוץ 14. תבואו, תגידו, במקום לתרום לכם, כי אתם הרי חברה לתועלת הציבור, אי אפשר לתרום לכם תרומה מוכרת לסעיף 46. לא, אי אפשר לתרום לנו בכלל. אי אפשר לתרום לכם בכלל. אז מה שאפשר לעשות, יכולים לתמוך. אז מה שאפשר לעשות, איך תומכים בעצם בערוץ טוב, איך תומכים בי? מה שעושים, מאוד פשוט, מרימים טלפון, יש מישהו שעונה לטלפונים ויודע לבוא ולמכור פרסומות, ואומרים לו, תקשיב, אני רוצה, יש לי הוצאה מוכרת, פרסום. הרי אם ככה אני ממוסה 70% מס, אז בעצם ב-30% תרומה והעזרה לטוב או ל-14 או לי, אני בעצם מביא 70% מהמדינה, אם אני ממוסה כל כך גבוה. בעצם תיקחו את הכסף ותצביעו באמצעות הכסף, לא באמצעות הרגליים, לא באמצעות לצפות בעוד סרטון של ערוץ טוב או של על המשמעות. תצביעו באמצעות פרסום כדי שאנחנו נוכל להגיע לשלב הבא, שזה תוכניות סאטירה, לזכור אולפנים יותר גדולים לערוץ טוב ולעל המשמעות ולאתר מידע ולכל המקומות האלה. על ידי הפרסום אתם בעצם יכולים לגרום לתפוצה שלנו, גם שלי וגם שלך, להיות פי 10, פי 100 או פי 1000. אני רק ברבעון האחרון גדלתי פי 10. סתם כאילו להראות את ההשפעה של כסף. זה מדהים. אז אני אומר, יש את הנקודה הזאת, ויש גם את הנקודה שבסופו של דבר, אז נכון, אולי באקטואליה, כשדרשים מדברים, זה משהו שהוא קצת יותר פשוט ויותר אפשרי, והכי זול, והיום את זה מצליחים לעשות, אבל באמת חלק מהקפיצה למקום הבא זה גם תרבות, זה גם בידור, זה לא מילה גסה. תחקירים, עובדה? תחקירים, תוכנית רעיונות? כל הדברים האלה, אנחנו חייבים להתקדם לשלב הזה, אני מצטרף לגמרי וחותם כאן על כל דבר. אז זה למפרסמים, אני אומר, תפרסמו, ולפילנטרופיה ודברים כאלה. כמובן, אני בטוח שאם ירימו טלפון ויגידו, תקשיבו, יש פה איזה מישהו שאומר, עשיתי את האקזיט, אני רוצה לתרום פה 500,000, מיליון, ככה בשביל שתגדלו. אני בטוח שימצאו עוד דרכים לבוא ולתרום לכם, גם אם אתם לא עמותה, באיזה שותפות, באיזה הסכם השקעה, באיזה הלוואה ללא ריבית או במשהו כזה. יש המון דרכים. תספר את הסיפור על גיא רולניק, זה היה סיפור חזק. הסיפור על גיא רולניק. גיא רולניק התראיין לפני כשבועיים, 3 אולי, על תאגידי הרכב הגדולים בישראל ועל העושק שהם עושים עלינו סביב 30-20% רווח, שזה רווח שהוא לא רווח רגיל בשוק המסחר, נקרא לזה, בשוק המסחר זה בערך 3-4-5%, אותו גיא רולניק בא לאחד מיבואני הרכב הגדולים שעושה רווחים של מיליארדים כל שנה ואומר לו, תגיד, כמה תרמת למחאה? כמה תרמת לקפלן? והוא אומר לו איזה סכום מגוחך של כמה עשרות אלפי שקלים, 60-70 אלף שקל. ורולניק אומר לו, סליחה? זה כמו שאני אבוא ואקנה, נגיד, לא יודע,
לאיזה מישהו בעל עמותה אספרסו, כי המשכורת שלי הרי לא מיליארדים, ואני אגיד, הנה, אני תומך בבעל עמותה, קניתי לו אספרסו, קניתי לו עכשיו כיסוי למיקרופון. מה זה הקשקוש הזה? אתה בתור מיליארדר אמור לתרום מיליונים. לא 60-70 אלף שקל ויאללה. ואתם אומרים תמיד, אנחנו משלמים יותר מדי מיסים או דברים כאלה. ואני חושב שברגע שבימין תהיה את החוצפה ואת העוז הזה, לבוא, לעמוד בגב זקוף ולהגיד, הנה, כן, זאת המצלמה שלי. אתם צריכים, בין אם אתם מיליונרים ובין אם אתם מרוויחים שכר ממוצע במשק, לתרום, לפעמים לאנשים שמרוויחים יותר מכם. יכול להיות שינון מגל מרוויח יותר מאשר 95% מהצופים שלנו כרגע. אז מה? אבל עדיין לתרום או לסבסד או לפרסם בערוץ 14, ובסוף הכסף כן יגיע לינון מגל שמרוויח פי 10 מכם יכול להיות. אבל בלי שהוא ירוויח פי 10 מכם, הוא יהיה בערוץ אחר והוא יהיה מסורס. או לא תהיה תוכנית סאטירה בערוץ 14 ולא יהיה פה מעבר לאולפן הנחמד שיש לכם עכשיו, משהו יותר גדול שיגיע ליותר צופים. ובסופו של דבר, הבן אדם שבמרכז, כשהוא רואה משהו שהוא מבחינת גרפיקה הוא לא הכי וואו, והוא רואה קריאיטיב שהוא לא הכי מושחז, והוא רואה אולפן שהוא לא עם התאורה הכי טובה, בסתר ליבו הוא יודע שהיוקרה נמצאת במקום אחר. כן, נכון. ואנחנו רוצים מאוד מאוד לשנות את זה, ואנחנו מרגישים שאנחנו בדרך לשם, ובאמת צריכים את העזרה, וזו עזרה לגיטימית, כי בסופו של דבר כאילו יש פה איזושהי שותפות גורל מאוד מאוד גדולה אצל הימין הישראלי, ואנחנו מבינים שאנחנו צריכים את הדבר הזה. והדרך שוק הפילנתרופיה בארץ הוא באחרינו, ואנחנו משלמים עליו מחיר דמים כבד. הרי אם היה שוק פילנתרופיה ישראלי, ואם היה נגיד קהלת בשנת 2005, אני לא בטוח שההתנתקות הייתה עוברת כל כך חלק. כן. והנה ראיתם, מה המחאה עשתה הכי טוב? להפריד בין קהלת לבין התורם הראשי שלהם דנצ'ק, ולגרום לקהלת לפטר מעל חצי מהארגון, ללכת הביתה. כן. אז הם הצליחו. כן. ואם אנחנו לא נתעורר ונבין שאנחנו אחראים לגורל המדינה, אנחנו, כל אחד מאיתנו שיתרום ושייתן ויעשה סופר לייק לערוץ הזה, והדברים הקטנים האלה של עוד 6 שקלים ועוד 60 ועוד הוראת קבע ליחידה או לתוכנית המנויים שלי, אני חושב שזה דבר שהוא game changer. אני התפטרתי מחינוך לפני כשבועיים, כי ידעתי שיש לי מאות מנויים שמחזיקים אותי באוויר, אבל זה רק השלב הראשון. מה אם לגדול, מה אם לעשות דברים הרבה יותר מתוחכמים? חד משמעית. אז אני יכול להגיד שגם אנחנו מרגישים שאנחנו נמצאים בתנופה מאוד מאוד גדולה, אבל זה באמת, כמו שתמיר אומר, זאת תחילת הדרך, ואם באמת רוצים לקפוץ מדרגה, ואנחנו יודעים לעשות את הטלוויזיה הזאת, נדע לעשות סאטירה, יש אנשים מצוינים, נדע לעשות תוכניות אחרים, יש תחקירנים מעולים בימין, כולנו יכולים כאילו בסופו של דבר לייצר פה טלוויזיה, אתם יודעים, אפילו זאת לא תהיה טלוויזיה של ימין, זאת תהיה פשוט טלוויזיה. פשוט טלוויזיה שמשדרת את האמת, שמעבירה את האינפורמציה, שהיא לא מחויבת לשום דבר, כאילו לא יהיה פה איזשהו גיא של ימין או שמאל. צריך בשביל זה תמיכה, כמו שהוא אמר, בעלי הון, בואו תפרסמו, בואו תתמכו, ואתם בואו תצטרפו, במקרה שלנו ליחידה, בעל המשמעות, יש גם את המסלול, במידה, ערוץ 14, כל המקומות האלה, אנחנו צריכים אתכם, המהפכה ממש עכשיו התחילה. תודה שהייתם עד עכשיו, להתראות. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים האחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים, כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. הקישור להצטרפות נמצא כאן ממש למטה.